שלום לכולם, היום אני רוצה להראות למשתמשי האייפון המתחילים שביניכם איך לחבר למכשיר האייפון מכשירים עם בלוטוף, כמו אוזניות יש לי כאן, יש לי כאן גם עכבר בלוטוף, אולי הוא יתחבר, בוא ננסה. רוצים עוד סרטונים כאלה? תנו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אז כדי להתחבר להתקני בלוטוף שונים, קודם כל נצטרך להגיע להגדרות הבלוטוף. איך מגיעים להגדרות הבלוטוף? אפשר לעשות את זה באמצעות שתי דרכים שונות. הראשונה דרך מרכז הבקרה, פשוט מחליקים את המסך כלפי מטה מהפינה השמאלית העליונה של החלון, והנה הסמל של הבלוטוף מופיע כאן, בואו נלחץ עליו לחיצה ארוכה, לאחר מכן נלחץ עליו שוב פעם לחיצה ארוכה, ובחלונית הזאת אני רואה את כל המכשירים שהתחברתי אליהם בעבר דרך הבלוטוף. אם אני ארצה לחבר מכשיר חדש, את האוזניות הללו למשל, אני אצטרך ללחוץ כאן הגדרות בלוטוף, וכמו שאתם רואים, מכשיר האייפון כבר התחיל לזהות כל מיני מכשירים והתקנים שנמצאים בסביבה שלי, ונמתין עד שהמכשיר ימצא את האוזניות. הנה הוא מוצא אותם, אתם רואים, גלקסי בדס, אני אלחץ עליהם כדי להתחבר אליהם, ולאחר מכן החיבור יתבצע. בואו נחבר למשל את העכבר הזה, עכבר בלוטוף. אני אעביר אותו למצב פיירינג, מצב צימוד. זה מצב שהופך אותו לגלוי, כך שמכשירי בלוטוף אחרים יוכלו לאתר אותו ולהתחבר אליו. שים את זה ככה. אתם רואים, לחצתי על שלושת הכפתורים הללו בו זמנית, ועכשיו הוא במצב גלוי. הנה הנורית כאן מעבבת. אגב, יש מכשירים שידרשו מכם סיסמה כדי להתחבר באמצעות הבלוטוף. הסיסמה הזאת נמצאת בדרך כלל בהוראות ההפעלה שלהם, אתם תוכלו לראות אותה שם. יש מכשירים שמגיעים עם סיסמת ברירת המחדל של 4x0 או 4x1 או 1234 וכאלה, תנסו, אולי תצליחו. וכמו שניתן לראות, העכבר מופיע ברשימת מכשירים אחרים, זה מכשירים שבעצם נמצאים במצב גלוי ואפשר להתחבר אליהם. בואו נחץ כאן על רוקסטריק סקרי ונתחבר לעכבר. לא בטוח שזה יצליח, לא ניסיתי אף פעם להתחבר אליו. הנה, הצלחתי. בקשת קישור בלוטוף. כן, קשר. כן, וואלה, התחבר. הנה, רוקסטריק סקרי, מצב מחובר. אז ככה בעצם מתחברים למכשירים מבלוטוף. אגב, כמו שאמרתי בהתחלה של הסרטון, יש עוד דרך להגיע להגדרות הבלוטוף, והיא דרך ההגדרות. אז נכנסים להגדרות, מגיעים לאפשרות בלוטוף, לוחצים עליה. וכאן אתם יכולים לראות את כל המכשירים שהתחברתם אליהם בעבר ואת המכשירים שאתם יכולים להתחבר אליהם עכשיו. אז זהו חברים, עד כאן להפעם. אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה ושאתם אוהבים סרטונים שמיועדים בעיקר למתחילים שביניכם. אם כן, תרשמו לי את זה בתגובות ולא לשכוח לתת לייק לסרטון הזה. יאללה, נתראה, ביי ביי.